אני בא איתך היום בערב. נראה. מגרש עכשיו, מאוחר. בוא, אני אראה לך דרך קיצור הביתה. אבא, תיקים! אה? זה כמה תיקים הבאת? זה עם ארזלי. אמרתי לך לא עכשיו. עייף כבר, אתה בגיל. אתה רוצה שאני אעשה לך סכמך? מה, אני תינוק? יפה התלבשת. אורי שוב משגע אותי עם האימונים לנבחרת. הכדורסל הזה. אני צריך שתאמן אותי קצת. כל החיים שלך לא שיחקת, עכשיו אתה רוצה להתחיל? תביא. בוא. אתה תפגיש אותי עם הבן שלך. מה קורה? כבר ראית אותו. מה זאת אומרת ראיתי? אני רוצה לפגוש אותו. ומי בדיוק אני אגיד לו שאתה? אתה תגיד לו מה שבא לך. אנחנו עוברים לגור ביחד, לא? אי אפשר להמשיך ככה. מה אתה לא מבין איתי? הוא ילד. בסדר, אני לא מבין שום דבר. לא מבין מה אני עושה פה בכלל. תעשה מה שאתה רוצה. אורי, אולי תנמיך קצת? אבל אני לא אשמע כלום. יש תרגום, תקרא. תגידי, מה זה כל הגירודים האלה? כלום. מה כלום? מה זה, יש לך קינים? לך יש קינים. אתה רואה לי? לא רוצה. טוב, בוא נעשה משהו. נלך לשחק כדורסל? לא, בוא נעשה משהו אחר. אני אלמד אותך משחק. אז ככה, מה ההפך משחור? לבן. יפה. ומה ההפך מאור? חושך. סבבה. אוף, אבא, איזה שימום איתך. חכה רגע. מה ההפך מחתול? אין הפך לחתול. בטח שיש, תחשוב קצת. חתולה? טוב, אז מה ההפך מהגווניה? מה, זה משחק רוסי כזה?
טוב, שים נעליים, הולכים. לאן? נו, אז מה ההפך של חתול? זה כלב. כלב זה ההפך של חתול. יופי. מה אנחנו עושים? כלום. מה זאת אומרת? כלום. פשוט שוכבים על הגב ומסתכלים על השמיים. אתה יודע שכשהייתי בגיל שלך ואני וסבתא עלינו לארץ, הייתי בא לפה הרבה? מה היית עושה? כלום. בדיוק כמו עכשיו. הייתי מסתכל על מטוסים שעוברים בשמיים והייתי מנסה לנחש לאן כל אחד מגיע. אורי. מה? רואה את המטוס הזה שעוד שנייה יעבור מעלינו? אז כשהוא יעבור ממש מעלינו, אז נצג שנינו ביחד חזק חזק. אבא, אני אחכה לך במגרש אחרי הלימודים. למד אותי. עזר. אתה תבוא מחר עם אורי למגרש, נכון? למגרש מתי? היום. היום הייתי עסוק. אבל אתה הבטחת. בסדר, אבל לא אמרתי מתי, נלך מחר. אבל המבחנים עוד מעט, אני לא אספיק להתכונן. מתקשר לאמא. אמא בוויפאסנה, היא לא תענה לך. מתי אמא חוזרת? עוד כמה ימים. Come on, Dad. It's time for school.
היית? מייקל ג'ורדן. יותר מייקל ג'קסון. אה? כלום? כלום? לא חסר פה מישהו? שאלתי אותך משהו. מה? איפה אורי? תראה איתה, אני החלטתי משהו. החלטת משהו? תשמע, אני לא מסוגל להמשיך ככה. לא עכשיו. למה אתה עושה את זה? אני מצטער, אני לא יכול. אני אוהב אותך, אבל אני לא יכול. איתי. מגרש, נוכל להתאמן סוף סוף, כמו שרצית. אני רוצה לחזור הביתה לאימא. אימא? למה? ככה, קח אותי לשם. מה יש לך, אורי? אימא במדבר, אני לא יודע בדיוק איפה היא. בוא כנס למגרש, מבחנים. לא רוצה ללכת לנבחרת. מה זאת אומרת? אבל חיכית לזה. מה, אתה עוד כועס עליי לאתמול שלא באתי להתאמן איתך במגרש? טוב, אז נחזור לפה מחר ולהתאמן. די, תעזוב אותי. מה יש לך, אורי? תעזוב אותי כבר, אל תיגע בי, הומו. מה אמרת? אמרתי הומו. אורי, תקשיב לי רגע. די! אורי, תקשיב לי רגע. די!